פרופסור חנוך בן פזי. אנחנו רואים ברב זקס שימוש בסיפורים מקראיים כדי להביע איזושהי תפיסה פילוסופית, בעצם ככלי פילוסופי, מעשה הפרשנות, שזה אחד תחומי המחקר שלך. אחת הבעיות הכי קשות בפרשנות של טקסטים זה איך אני לא קורא בטקסט את מה שחיפשתי בו מראש. איך אני מאפשר לטקסט לעורר בי רעיונות חדשים. מה שנקרא במילים פשוטות השראה, שהטקסט מעורר השראה אצלי. זה לא מסוכן? כשאני מחפש את עצמי, זה יכול להיות גם מסוכן. עכשיו, אני חושב שאחד הדברים שלוינס עושה בהקשרים הללו, והוא חוזר אל הטקסטים, גם המקראיים וגם התלמודיים, ואומר, הדבר שהטקסטים שואלים בפניי, זה האתגרים ביחסים בין בני אדם, ביחסים האנושיים. The Bible may be revolutionary on the surface, but dig one level down and it is more revolutionary still. Its message is extraordinary. And in this 21st century, as we witness a world in turmoil in Syria, in Egypt, in Libya, in Afghanistan, in Iraq and Iran, this most ancient of messages, hidden just beneath the surface of the Bible, was waiting to be discovered at this moment when we need it most. Let me summarize it once again, and with this I end. God created humanity in his image to teach us that one who is not in my image, whose color or creed or code is different from mine, is nonetheless in God's image. Meaning that the religious challenge from the dawn of humanity to today is, can we see the trace of God in the face of the other? וכאן לוינס יוצר קטגוריה שאני פיתחתי אותה על התפקיד של הפרשנות כמעשה מוסרי, זה לומר, מה מחייב אותי בעשייה הפרשנית שלי? זה העמדה המוסרית שלי. העיסוק בטקסטים מקראיים עלול להוביל למקומות קשים. יש איסורים שהם מאוד מאוד קשים. אני אקח את הדוגמה הכי מפורסמת, חוק עתליה, עין תחת עין. עין תחת עין זה אחת המצוות שמופיעות בתורה, ובעצם אומרת, אני מעניש את האחר. עכשיו, חז"ל דחו את זה, פסלו את זה. מה המניע המרכזי לפסילה שלהם? זה לא מוסרי. עכשיו, יש פה אב דגם שאומר, אני ניגש אל הטקסט. בכדי שאני אכבד אותו, אני חייב שהוא יעמוד בכללי המוסר. עכשיו, כאן זו דוגמה מאוד ברורה שבאים חז"ל ואומרים, אנחנו מבטלים את הרעיון הזה של עין תחת עין. אני חושב הדחייה המוחלטת, מצוות מחיית עמלק, שמופיעה במקרא כמובן מאליו, באים חז"ל ודוחים ואומרים, אין מצווה כזאת יותר. נגמר הסיפור של עמלק, אסור להשתמש ברעיון הזה יותר. ואיך לוינס מתמודד עם זה? הוא יוצר פה עמדה שמתייחס לזה באופן יותר מטאפורי, שאני חושב שזו עמדה מרתקת לחשוב עליה, שהמחויבות המוסרית קובעת את הדרך שבה אני ניגש לפרשנות. כשלוינס ניגש אל הסיפור של העקדה, המתח הוא מאוד ברור בין הציווי האלוהי של להקריב את בנך, לבין הציווי המוסרי שאומר, לא יעלה על הדעת שאדם יקריב את בנו. מה שלוינס רואה מול העיניים ומסביר, ואפשר לראות את זה ממש פלסטי, יצחק על המזבח, ואברהם פעם ראשונה בתוך כל המסע הגדול הזה לעקדת יצחק רואה את פניו, והפנים שלו מצוות על אברהם לא תרצח. מי זה שמצווה על תשלח ידך אל הנער? זה לא קולו של אלוהים. זה קולו של אלוהים שבא אליו מהפנים של האדם האחר, בכבוד הנדרש של האחר. עכשיו, אני חושב שזו דוגמה מרתקת לאופן שבו מה שקובע את הפרשנות שלי, זו העמדה המוסרית שאומרת, זה החובה שלי. תודה רבה.